באמת על התהליך הזה, כי אני כבר כמה שנים טובות פה, עושה את הבר מצוות באופן פרטני לילדים. אפשר להגיד שכל המועצה, לשנים האחרונות ננסו עוד כמה חבר'ה שפועלים פה ביישובי. ותמיד רציתי שכאילו מישהו ימנף את זה למשהו קצת יותר רציני, כאילו יותר מבוסד, יותר... שיבוא גם מהמטה, כאילו, ראינו שזה יבוא מצד ההורים, שההורים לא יהיו אפאתיים, כמו שבדרך כלל אני רואה שבר מצווה, ההורים מתגשים אותי בריגוש מאוד גדול בדרך כלל לאמהות. וההורים מתנצלים, האבא לא יבוא, כאילו, הוא עסוק, זה לא מעניין אותו, וכולי, אני אומר, כאילו, לאן זה הולך, כאילו, בסדר, יבוא, אז יקנה לו תפילין, יקנה לו טלית, והילד יהיה לתורה, והאבא בעצמו מגיע ושם את התפילין הפוך. אז כאילו, את המסר העברת לילד, כאילו, זה לצאת ידי חובה וזהו. אז... אבל אני משתדל תמיד, כיוון שיש פה טקס. הטקס, כאילו, המוטו זה שהילד יהיה לתורה. חשוב לזכור, טיפה אחורה, שלפני שהגעתי לבית כנסת. זאת אומרת, האופציות היו שאם אתה קצת מסורתי, והסבא מאוד דוחק, אז איכשהו יצטרכו לעשות שמיניות באוויר ללכת ללמוד באיזשהו מקום, כדי שיכול להגיע לבית כנסת של הסבא איפשהו, דרך כלל מצד ספרדי או מצד אשכנזי שהוא מאוד מאוד הדוק, ויכול לעשות שם לתורה. אבל ואז שהגעתי לפה זה כאילו לאט לאט תפס העניין, כאילו זה נהיה טרנד, ברגע שילדים כבר מהשכבה עושים עם הרב נוער, אז הילד כבר בא להורים, הם מגיעים, מספרים שהילד אמרנו, נעים בה, כל כבר עשו בר מצווה, מתי התור שלי? וההורים פתאום נזכרים שיש דבר כזה, חשבו שברכים את הגיל 13, בדיוק באמריקה, ממש בדיוק יוצאים לזה מובן. אז זה מאוד, אבל באמת כבר לפחות 10 שנים, פה 10 שנים, שכאילו ילדים לא מפספסים. הבר מצווה לא מפספסים, כאילו... כן, אני שומע לאחרונה שהאירועים כבר לא מעניינים את הילדים. האירוע כאילו להזכיר את האולם כמו חתונה, ושהילד יגיד איזה דרשה כזאת, ואפילו עם ההפקות ועם הזיקוקי דינור, ועם איזה מיקרופון מדונה, ומאחורה פליקלקים באוויר, הם לא רוצים, רוצים טיול, עלייה לתורה בסדר, אבל לא רוצים את האירועים, זה מעניין, תופעה מעניינת. בכל מקרה, נגיע למצב שכל החבר'ה נמצאים ביחד. ומתאחדים סביב העניין, גם הילדים, גם ההורים, ולא זה בחוב וזה בחוב, ואז גם לבר מצווה עצמה אין כל כך מודעות, כאילו אני מדבר עם ההורים, היום יש לנו מניינים ברוך השם כל בוקר, אבל אז שזה היה לארגן את המניין בבוקר, אז ההורים אמרו, תשמע, תנסה לארגן לנו את 3 בחורים, היו באים פעם 3 בחורים בשבת בבוקר, יש לנו את המניין. תארגן לנו את 3 בחורים, כאילו אין לנו מניין. איך לא יהיה מניין? רק החברים שלו כבר, אז 10 עשו בר מצווה. לא, לא נעים להגיד, וההורים שלהם לא יבוא, לא, זה לא נעים לנו וכו' וכו'. תנסו, לא, אנחנו לא נעים לנו. אז מגיע ילד, ואז כבר עושים בר מצווה בבית כנסת, והילד מגיע עם האח שלו, תופרים עניין, האח שלו, האבא שלו, אם יש סבא בסדר, משפחות גדולות הם מגיעים יותר, ושנייה לבר מצווה, וככה היינו במניין מצומצם, היה שמח, היה טוב. אבל כאילו, למה שהילדים לא יפרגנו אחד לשני? יגיעו לבר מצווה אחד של השני, זה לא יהיה 2 חברים שאוהבים אחד לילד ו2 חברים שלא מזמינים. הייתי מלמד את כל הילדים, אני אומר, לא, אתה ההורים לא מזמין לבר מצווה. לעשות שההורים יהיו מעורבים בזה, שתיווצר גם אחדות סביב העניין, שיהיה כיף לילדים, שלא יגידו שבשנה שיש הרבה אירועים כאלה נחמדים, שזה יהיה משהו שנשאר בחיים, בכל החיים. אז מעבר לכך, סודר פה תוכניה יפה. שבדרך כלל כל הדברים האלה, את רובם הייתי מעביר לילדים בלאו הכי, אבל לא כולם הם מספיקים. או כי הם מגיעים מאוחר ללימוד, או כי לא כל הילדים תופסים את הלימוד כמו שצריך, ואז, למרות שברשימה הייתי מציג את כל הנתונים שאנחנו רוצים ללמוד לבר מצווה, לא תמיד הייתי מספיק את כל התכנים. מתי כן הם מספיקים? כשהיה מגיע אבא או אמא שמאוד מאוד מתעניינת ומראה התלהבות, בדרך כלל בשיעור הראשון היו מגיעים עם הבן, ואז הם כבר היו שואלים את כל השאלות, ואני הייתי מנהל איתם את השיחה באריכות, גם על העניינים הטכניים, גם על העניינים הרוחניים, שעניינו את ההורה. והילד היה נשאר שם לשבת בצד, ואין ברירה, בגלל שאבא שלו בהתעוררות, אז הילד היה נשאר להקשיב לכל השיחה המעטפת. אני חושב שזה הרעיון הוא רעיון מוצלח מאוד, שכל ההורים יהיו בתמונה.
שנייה שנותנת כל מיני נקודות שקשורות ליהדות בכלל, תכנים יהודים בכלל, ודברים שהם מאוד ממוקדים לעניין הבר מצווה, שאם אני מניח תפילין, אני יודע מה זה התפילין, שאם אני שם טלית, אני יודע מה זה הטלית, שאם אני עושה בר מצווה, אני יודע למה אני עושה בר מצווה. כאילו זה דברים מאוד בסיסיים שהם יכולים לעבור. אני אשב איתו ואני אזכיר לו אותם דרך אגב, אבל זה יכול להיות ממונף יותר, וכל הילדים ביחד, והם יושבים את זה והם חושבים, וזה מין קורס כזה שהם עוברים עם כולם ביחד. כשיש פה רעיון, אחד הרעיונות היפים, שהוא יצא באינטגרציה מרעיון שקדם לזה בלי שום קשר לבר מצוות, שיזם אותו אחד המתפללים, זה הנושא שהם יהיו שותפים פעילים בתפילה.